תודה, סבתא. אם גם ראשנו שעה ועצר סובבנו, אהבה ונתלקה מן השמחה שבנו. היי היי אהבה ונתמלא שמחה שמחה כללא העמים. היי היי שירו עלה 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 ובר היין, עלה ובר היין. היי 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 יא בם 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 בם. היי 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 עלה ובר היין. זה משק כזה נורא לשפתיים, כמו שלושה תופים עולה לכוח בחזה, ולא נותן מנוחה בשעת הצהריים, שורק כל הרחוב מן זה משק כזה. יברכך השם מציון ורבתו ירושלים, יברכך השם מציון כל ימי חייך, ולבנים לבניך שלום על ישראל, ולבנים לבניך שלום על ישראל, ולבנים לבניך שלום על ישראל, ולבנים לבניך שלום על ישראל. זמר זמר לך, זמר זמר לך, זמר לך בכורתי בכורתי, המגל סובב, זמר לך דובב, זמר לך בכורתי בכורתי, הרבנים מה ישמחו, את מכל ההורה ישמח, אלף פרחים לפתע יפרחו, יכסו את עינם מדבר. ערב טוב ומועדים לשמחה. בצל כפות תמרים וערבי נחל נקבצנו כאן הערב לנעות הדשא של קיבוץ שלוחות. אם ובנה, סב ונכדתו, 3 דורות. מרחוק רומזים אורותיה של אחות קטנה, מעלה הגלבוע, ולידה צעירה צעירה מלכישוע. מביטות ממרום אל קבוצות צבאות גיל וימים, טירת צבי על הירדן, עין הנציב על אם הדרך, ושדה אליהו עטורת הדקלים בנותן. מקרוב ומרחוק באנו לציין בשמחה ומזמור מלאות 50 שנה לקיבוץ הדתי. עוד שדי פורח ועולה שיבולת, עוד נירי פתוח לכללים ואור, עוד גפני רודמת, שקט הצופה לה, אל ימים יבואו, אל אביב יאור. על כפות מאזניים במרחק מבליח, הינו ארז, עיירה וקו, ערנית שנייה לסלע מודדת, ולבני צועדת, ואל כל עיניו, עודד רי בטרם, בוקר בוקר יד, בגבעת הירק בדנדון צעיר, כל עוד קר בשמש, עננה בקשת, שדמתי מופזת וירוק העיר, כל עוד קר בשמש, עננה בקשת, שדמתי מופזת וירוק
אצלנו מדברים על משפחת הקיבוץ הדתי. המשפחה היא הבסיס לכל מערכת חיינו בקיבוץ. קו של אמונה, שמירת מצוות ואהבת הארץ מקשר בין הוותיקים לבין בניהם ובין הנכדים לבין סבתא וסבא. הוא מטשטש את פער הדורות. ונפתח בסיפורה של ותיקה, סיפורה של סבתא חנה למשפחת פשחור. אפילו בימים לפני שעליתי ארצה בחוץ לארץ, שקיבלתי את החינוך לקראת הארץ, וידעתי אמנם שאני אי פעם אגיע לקיבוץ, לחיי קיבוץ, אבל בכל אופן אני נורא מתרגשת. טוב, קצת אני רוצה להיזכר בזמנים שעברו בבית ציוני, מסורתי, שההורים כיוונו אותנו כבר לעלות לארץ. אחר כך תקופת עליית הנוער, שקיבלנו שיחות ברורים לקראת חיי קיבוץ. הכל היה כל כך ברור שאני ממשיכה את הדרך הזאת. חיי תורה ועבודה, שבשבילי תמיד עולה בזיכרוני השיר ארץ ישראל בלי תורה, זה כמו גוף בלי נשמה. ונתנו את הנשמה שלנו, ונתנו את הנשמה של התורה. כשבאנו הנה לא היה פה שום דבר, היה מדבר ממש, רק סדריות ואבנים, והיינו הרבה צריכים לעבוד בסיכול אבנים עד שבכלל היה אפשר לזרוע משהו. והיום אתם רואים פורח, וזה נהפך בשבילנו לפתח של גן עדן. אתה זוכר, מוטל, שאנחנו הקמנו את הקיבוץ הזה
לאט לאט, אברשקה, הרי הרופא אמר לא להתרגש. נו, מה אפשר לעשות, מוטל? אני כבר לא צעיר. או, הנה מגיעים החבר'ה. בבוקר יום השכם, אנו פה ברוך השם. התפילין מכבר הנחנו כי וחבטחנו שנינו משניות ודף גמרא עם תוספות. גם אמרנו פרק תהילים, שתינו כוס של תה, לגמנו יש, גם קצת יש, וטבלנו שני צנימים בדבש. ערכנו כבר טיול של שחרית אל הרופא. העיתון למדנו בעל פה. נשותינו שיחיו, הם בבית נשארו, לאברל קרים בחסד שם על המרפסת. טיפלו כבר בברדים ובוודאי גם בוורידים שברגליהן העייפות נתנו עינן בחוץ אתר אלה לרפואה נגד שיגרון העצמות. מתי נזכה כבר נו שיתגשם לו החזון של העצמות היבשות. הקמנו בזיעה היישוב לתפארה, גם זרענו גם קצרנו ואחר כך שרנו עמק עמק עבודה. דור נוסף כל הקבוצה, דור כזה בריא שממשיכים. אוי נכדים כבר יש, ברוך השם יש ויש, בתוצרת אין להתבייש. תהיו דואג גדול, המכוון ברוך חזון. שם למעלה ישתבח שמו. העמק הוא חלום, חלומם של מייסדים המתגשם לעיניהם. כאן, בפתחו של הכבשן צרוב השמש, הכל שקט ורוגע מסביב. כאן, בינות לצמרות עצי הזית, בריכות הדגים המחשיפות וכתמי צבע הגזר. כאן, אל מול הרי הגלעד, הולך ומתבגר לו הדור השני. על כתפיהם מוטלת המשימה לטפח את אשר ייסדו הוותיקים. אסי פשחור. זה אי קלטורה, יש שם 3 מעיינות. חוץ מהמעיין שבתוך הבריכה, את השניים התחתונים כנראה לקבל בינתיים ליוד כל זמן שזה עובד. אוקיי, מה קרה לו? אנחנו במקום הזה בונים מאגר שהוא מאגר אזורי. כלומר, הוא נבנה על ידי המועצה האזורית. המים שבו יהיו שייכים למספר משקים. לקיבוץ עין הנציב שעל שטחו בונים את המאגר, שבזכות מסירת השטח למועצה האזורית הוא יקבל את זכויות גידול הדגים במקום, אבל על המים יהיו שותפים מספר יישובים של עמק בית שאן. המאגר עצמו משתרע בשטח שאנחנו רואים פה לפנינו. כרגע מבצעים הטרקטורים עבודות הכנה. המאגר עצמו השתרע על כ-200 דונם, והיתרון הגדול שבו שכל דונם מאגר למעשה מפנה 2 דונם שלחים. בעקבות זה שמבחינת גידול דגים, דונם מאגר מגדל פי 2 יבול מה שהבריכות הרגילות הקונבנציונליות, שהן הבריכות שהיו קיימים פה במשך 20 שנה. הדבר מצביע השותפות במקום על תופעה שקיימת כאן באזור, והיא תופעה של שיתוף פעולה בין קיבוצים מתנועות שונות ומזרמים פוליטיים שונים. ודוגמה קלאסית לכך זה גם המפעלים האזוריים שלנו, ששם נעשית עבודה משותפת של כל המשקים של עמק בית שאן
ובמשך השנים למדנו יפה לחיות ביחד, כאשר הם הכירו בדברים שבשבילנו הם עקרוניים, כמו שמירת שבת. לא עובדים במפעלים בשבת, זה מפעל דומה מבחינה זאת, ואנחנו מקווים שגם פה שיתוף הפעולה יהיה כמו במקומות אחרים. שבים בטנק המוסדגים, בליבם ארגל הבית העטוף צללים. החולף היום ושוב נולד לו האחר, שיר הדייגים עודו נמשך לא ייגמר, הזרועות מושכות ברשת והלב רחב, מתוכו פורץ שירנו זה למרחב, אל בריכות של
בית תינוקות, פטפוט אמהות, גן ילדים וזמרות מטפלות. הרפת הטף, שומר וחלב, יוצא האוהל ואל רוח הרב. בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עורר יושבה. ככה בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עורר יושבה. ערב יורד שבים מבריכה, כל הציבור לתפילת המנחה. אומר היישוב וננהל שנים, כל קול רכילות מצוות ילדים. ככה בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עולם יושבה. ככה בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עולם יושבה. חושך בחוץ שומט מנומנם, צ'יפס במחבת יללה באשם. ירח מאיר ינשוף על ענף, חוזר הגלגל ומתחיל יום נוסף. בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עולם יושבה. ככה בקצב מתחיל יום נוסף, דופק יישוב, עולם יושבה. שוב יוצא הזמר אל הדרך, שוב הולכים ימינו ובוכים, שיירה אל הנעת עוברת, שיירה עצובה בדרכים, שיירה אל הנעת עוברת, שיירה עצובה בדרכים. לא חמלים ידע לכרוע, ידע ושתהיה מול כוחה. זה הרים הרים שבגלבוע, הרים צופים אל עיניך. הם זוכרים את נובל אוהלנו, שפשטו בעמק קיונים. הם זוכרים את מזבחות לילנו, שעלו באש הדמדומים. שירו לי כי טוב איתו לשמוע, שוב כאז מוסע זהות חור. שירו עד יבוש גם הגלבוע, ויצא עמנו במחור. כי שם ריבו טעו הזמר, כי ציון זרחי ודמעה. כי רואים בכך שמש דצמבר, לנו התמור והתמונה. לא אהב מדי, הרוח והשמש על פניי. לא אמרתי די, ואם לא עכשיו למטה. ואין לה ידיים, או לא בנו כתפה, או לא מצאתי מים באמצע המדבר, או לא ציינתי פרח, או לא גיליתי איך, תוביל אותי הדרך, לאן אני הולך.
למעשה אותו קיבוצניק שלאחר כמה שנים טובות של עבודה חשקה נפשו בלימוד התורה, על זה כבר נאמר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, את אשתו וילדיו, והלך ודבק בישיבת הקיבוץ הדתי, יאיר פשחור. הישיבה יושבת בתוך קיבוץ, מקיבוצי הקיבוץ הדתי. קודם זה היה בעין צורים, עכשיו זה עבר להלומים. ואתה חי בתוך המסגרת של המשק, ממש יושב בתוך המשק ולומד. התלמידים בישיבה הם כולם חברי משקים. לפעמים באים גם תלמידי תיכון לתקופות קצרות, בוגרי צבא, לפני צבא, ועד הוותיקים והמבוגרים ביותר. חומר הלימוד ברובו הוא מורכב, כמו בישיבות אחרות, גמרא, אבל גם מייחדים הרבה שעות לתורה שבכתב, וכשלומדים תורה שבעל פה, משתדלים הרבה להכניס גם דברים הקשורים לחקלאות או למצוות התלויות בארץ, שזה קושר אותנו להיותנו חקלאים. ועל כן חלה עלינו גם בזמן הזה מצוות נתינה של מעשר עני. זו בעיה שעד עצם היום הזה במשקים החקלאיים